אוקיי, תלחץ לו שיפתח. בואי לפה, תסריט לי פה את הנקודה עצמה. פתח תן טיל. פתח תן טיל. כן, תן טיל. פתח. טיל! תלחץ לו שיפתח טיל. טיל! כן. הנה, שחררנו אותה. סגור! זהו, השתחררה. והוציא את היד לבחוץ לשם. סגור! סגר. זהו, השתחרר? וואי, איזה הצפה זה לי פה אבל. בסדר, טוב שזה ישתחרר. זהו, ריק. תראי לי בתוך הקופסת בדיקות, לפני שאני מסיים, תעשי איזה סרטון. כן, מתגלגל. כן. תגיד לו שיתגלגל. תגלגל.